מאז שהייתי ילד יפה תואר בהרצליה, אנשים תמיד היו שואלים אותי, סלח לי, איך אני מגיע לרחוב הזה? כאילו כתוב לי על הפנים, אני עודד ושם המשפחה שלי הוא GPS. אבל אז הבנתי שאני יכול לעשות משהו עם הכוחות המיוחדים האלה שלי. מאז אני רק מחכה שישאלו. מה, הלכת לאיבוד, אה? האמת שכן, אני צריכה להגיע לנקודה הזאת. זה מאוד פשוט. פשוט הולכת פה עם השביל עד הסוף, עוברת את הגבעה, מאחורי העץ, זה שם. אם הייתי אומר לכם שאני מכיר דרך להפוך את העולם למקום טוב יותר, הייתם הולכים ביתי? אז איך הולכים בדרך הזו? אתם פשוט עושים מעשה טוב למישהו, והוא במקום להחזיר לכם טובה, עושה מעשה טוב לשלושה אנשים אחרים, שעושים מעשה טוב לשלושה אנשים אחרים, וככה זה ממשיך. בחצי דקה של נחמדות אפשר לעשות 243 מעשים טובים, וזה עוד יכול לגדול. גם אתם יכולים לעשות משהו טוב. פשוט תתחילו להיות נחמדים לאנשים מסביבכם. כשאתם שואלים מישהו מה קורה, תעצרו רגע. תסתכלו לו בעיניים ובאמת תתעניינו. אז מה אתם אומרים? אתם מצטרפים אליי? תעבירו את זה הלאה? כנסו לאתר ערוץ הילדים, כתבו לנו על משהו טוב שעשיתם, ואולי תקבלו את סמית, תעביר את זה הלאה.